שלום לכל החברות והחברים של הזב. בוודאי רובכם נתקלתם בתופעה של רשתות של מדיחי כלים שתופסים חלודה, ויש כל מיני עצות כאלה ואחרות, כולל להחליף אותם, שזה כמעט חצי ממחיר של מדיח. אז אני רוצה להמליץ לכם על 3 מוצרים פשוטים וטיפה עבודה למי שיש ידיים שפותרים את הבעיה הזאת לדעתי לתמיד. המוצר הראשון שצריך, קונים אותו מאלי אקספרס, נקרא ממיר חלודה, והוא בעצם אחרי שקצת מנקים את האזור החלוד עם נייר בת שמיר או משהו כזה, עושים 2 שכבות של החומר הזה בהבדל של 20 דקות בין שכבה לשכבה. אחרי שגמרנו את זה והכל התייבש, עוברים למוצר הבא, שזה בעצם פורצלן נוזלי. עוברים עם זה, אפשר גם שכבה או 2, כדי לקבל את הגימור המבריק והלבן. אחרי שהכל התייבש, זה אגב קניתי בארץ כי לא מצאתי פשוט באלי אקספרס, בטח יש את זה גם. אחרי שהכל התייבש, בכל נקודה של הרשת שבולטת, מלבישים דבר כזה בפנים. את אלה קונים באלי אקספרס בגרושים, הנה יש פה חבילה. זה מגן על הקצוות, שהם המקום שמתחיל בהם גם החלודה, ובזה גומרים את כל הסיפור. אז בהצלחה לכולם.